והיה עקב תשמיון, אם אתם עושים כל המצוות, אז הקדוש ברוך הוא יברך אתכם ויקבלו פרנסה טובה והכל. אחרי זה כל המצווה השניך מצב חיים. מה זה כל המצווה? איזה מצווה? אז הרבי אומר, כל יוצאי צבא זה גם כן לשון יחיד, ויש הרבה דברים שנאמרו בלשון יחיד, אבל מה זה כל המצווה? אבל יודעים שיש הרבה דברים ש... יש הרבה דברים שנקראים בלשון יחיד, אבל זה כל הדברים שתלוי בו. אז בגלל זה כל המצוות. אבל לא יכולים להגיד את זה. בגלל הרבה מצוות צריכים לעשות בארץ ישראל. וזה לא שייך במדבר. הרבה מצוות. אז רש"י מביא עוד פירוש, מרש הגודל. כל המצוות הוא על שם הגומרה. בגלל זה מוישה התעסק בעצמות יוסף, בעצמות של יוסף, אז הוא התחיל אבל לא גמר, בגלל שהוא נאנס לא יכול ללכת, וזה נקרא השם גומרה. קודם כל צריכים לדעת אני אתחיל במצווה, מישהו אחר ימשיך. אני לא צריך לגמור. מה אני צריך לגמור? מה אני צריך להביא משיח בפועל ממש עכשיו? יכולים רק להתחיל, ניתן למישהו אחר לגמר. ועוד דבר, אם נאנסת, משהו קרה, והתחלת במצוות, ולא יכולת לגמור, אז מתקשרים לעוד אחד שהוא יגמור את זה. זה יהיה נקרס על שמו, אבל לכל הפחות זה ייגמר. אז רואים משהו נפלא ב... בתביעה או בקשה של בני ראובן ובני גד, שהם רצו להישאר בארץ סיחון ואוג. הם כבשו את הירים, הם רצו להישאר שם, לקבל נחלה שם. קודם כל, משה אמן אומר, תבוס חטאים, רשעים, למה אתה נשאר מחוץ לארץ? הם אמרו שהם ייכנסו עם כל בני ישראל, אל תדאג, אנחנו נלחם בהכל. קודם כל, היו ניסים מופלאים, ניסים גדולים, לא היו צריכים את הכוח של בני גד. או בני ראובן, חצי מנשה. אז למה הם היו צריכים? מה הבעיה? כל העניין של כיבוש הארץ זה כידו, זה שיהיה נכבש, ארץ ישראל נכבש, וזהו. זה חיוב על כלל ישראל, לא על יחיד. יחיד, אין מצווה של יחיד שהוא צריך לכבוש את כל ארץ ישראל. זה כל היהודים. אז נען ככה הוא, הם התחילו. ארץ סיחון ואוג זה התחלה של כיבוש הארץ.
ואל תעמוד בהתחלה, תגמור את זה. וזה העניין. אז לא אומרים שמישהו אחר ייקח את זה. תגמור את זה. צריך להיות בשמחה, לעשות מצוות. ורואים משהו נפלא גם כן, שמשה רבנו, הוא עשה את שלושה הירים של גואל אדם, של אורי מקלוט. הם לא יהיו בתוקפו עד שהם ייכנסו לארץ, אבל הוא לא יגמור את זה. אז למה הוא התחיל? אז העניין ככה, שאפילו שאתה לא יודע שאתה תגמור, כמו כל הרבים לפני הרבה מלך המשיח, הם יודעו שמישהו אחר ייקח את זה, מישהו אחר יהיה משיח. אז אני אתחיל גם כן עכשיו, וזה עניין שדירה בתחתונים עכשיו, כדי פשוט להיכנס לעת ישראל המשיח. אז שהיה מצווה, הוא תפס את זה. בגלל זה הוא התעסק בעצמות של יוסף. אז בהתחלה זה לא היה גזירה שהוא יישאר במדבר. אבל אחרי זה, לכל הפחות, את השלוש אורי מקלוט, הוא יכול לעשות את זה. אז לדעת שצריכים לגמור את העניין, וזהו. וזה העניין של כל המצווה. ואיזה מצווה זה יכול להיות מצוות תפילין? שאם הם מניחים תפילין כדי לירש את ארץ ישראל, אז זה כבר מבטל כל הטענה של המרגלים. כאן אני עושה מצוות כדי להיכנס לארץ ישראל. הם לא רצו. אז כל אלו עכשיו שהם מסתפקים בגילויים, הם לא רוצים את התגלות העצם של ימות המשיח, ולזה צריכים לעשות מצוות כדי להיכנס לארץ ישראל כפשוטי. והקדוש ברוך הוא מפרנס אותנו, אז בואו נעשה דירה בתחתונים לקדוש ברוך הוא, וזה יהיה בבית המקדש השלישי. שזה יהיה תקף מיד מהמשנה, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד.